אני נמצאת בערוץ שאתן צופות בו בעוד מקום, ואני מחכה שתגלו אותי ותגלו הפתעה. ומה שאתם ראיתם נמצא גם שמה בהרחבה. טוב, אז בוקר טוב יקרות שלי. אנחנו עוברות לסרטון שהיה פשוט בהפתעה, כי סינדי באה אליי להדרכה, להשתלמות, ולאחר מכן היא נורא רצתה שאני אעשה לה מילוי וקישוטים. אבל העניין הוא שהיה לי הפסקה בערך של שעתיים, שעה וחצי, משהו כזה, אני כבר לא זוכרת. ואחרי זה היה לי עוד הדרכה, ורציתי בזמן הזה לצאת קצת להתאוורר, לאכול משהו. גם כתבתם לי שהרבה זמן לא יצאתי לאכול, זה נכון. אז, אבל כשראיתי את הציפורניים שלה, פשוט אמרתי, אין, אני לא אוכלת, לא שותה, לא מעשנת, כלום, שום דבר. ושותה אני מתכוונת קפה, כן? לא משהו אחר. אז ישבתי ועשיתי לה עבודה, וכמובן ששיתפתי אתכם בה, ואני מקווה מאוד שתהנו, כי אני סופר נהניתי. אז מיד אחרי הפתיח, תוכלו לראות בדיוק איך עשיתי את העבודה. נשיקות, אוהבת המון, ביי. הגענו לפינה השבועית של שאלות ותשובות. אם את חדשה ופעם ראשונה נכנסת לערוץ, זוהי בעצם פינה שבועית בערוץ, שבה אני עונה על שאלות ששואלים אותי בצורה פרטית, אם זה בפייסבוק, אם זה ב-SMS'ים, אם זה בוואטסאפ, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולם. אז אנחנו נתחיל עם השאלות. מי שנכנסה כרגע, אז אנחנו בעצם בשידור חי, ואנחנו סידרנו פה כבר את המצלמות. אני רוצה באמת שתגידו לי אם אתם רואות את השומעות, את הסאונד, אם הכל בסדר. שידור חי, אתם יכולות לראות שהמסך חתוך לשניים, היד של הציפורניים של הלקוחה, ואתם רואות אותי, ואתם יכולות לכתוב לי כמובן בצ'אט כל מה שאתן רוצות. ברגע שאני מתפנה עם הלקוחה, אז אני אענה על כל השאלות שלכן. מה שחשוב שזה בשידור חי, שאם משהו לא ברור. מותר לראות אותך? כן, חופשי, מה? אז זו סידני בנות, תכירו את סידני. אנחנו סיימנו בדיוק הדרכה, והיא רצתה ציפורניים, והאמת שיש לי הפסקה עד ההדרכה הבאה, אבל כשראיתי את הציפורניים שלה, אני לא יכולתי להתאפק, ואפשר להבין למה, כי זה כמו בת קנבס בשבילנו. אפשר לצייר ואפשר לעשות קישוטים. אז מה שעשיתי לה זה בעצם מילוי, עדיין לא מילוי כי זה אקווריום. שייפתי לה את מה שהיה לה, היה לה גם צבעים למטה, אבל לא את הכל, כי זה באמת מה שאני רוצה להגיד לכם. אתן לא חייבות לחפור כדי להוציא את מה שהיה. כי אם הלקוחה אוהבת אקווריום, וזה אקווריום על אקווריום, אז אני משאפת ממש מעט, ושמה את האקווריום שלי עליו. אז הכל בסדר. אז סיימתי לעשות לה, אני רק ככה עוברת, אם בא לי ככה להוסיף עוד אפקות. אלו אפקות שאני משתמשת איתם, כמו שאתן רואות. אפקת אקריל אדומה שאפשר גם לפסל איתה, ואני גם משלבת ברקעים, ושתי אפקות שקופות שהן נצנצים, שהן ייתנו לי המון יופי לציפורן, ולא משנה מה אני אעשה מיד אחרי הטופקוט. פשוט תראו את זה בצורה מאוד יפה, נצנוץ גרוס מאוד יפה, והאפקה הזאת הספציפית היא גרוסה גם עם זהב. עכשיו מה שאני עושה זה בעצם לבנות לה, סיימתי, אבל לפני הבנייה אני שמה כל מיני אלמנטים שאני רוצה עכשיו לשים לה. אז מה שאני עושה, אני שמה מדבקות. אתן יודעות שאני מאוד מאוד אוהבת שהמדבקות נמצאות בתוך הבנייה, כי אז אני יודעת ששום דבר לא זז ללקוחה ושום דבר לא מתקלף לה. עכשיו, כן, ברור שאפשר, בנות שואלות אותי כל הזמן, מה רחלי, אבל אי אפשר לשים למעלה? ברור שאפשר לשים למעלה, אבל אני תמיד אוהבת שיהיה לי ביטחון, ואני יודעת שהלקוחה שלי חוזרת בדיוק כמו שהיא יצאה. שום דבר לא זז לה, שום דבר לא מתקלף לה. זה מה שהכי חשוב, זה הרושם שהיא מקבלת ממכם.
ובטח לקוחה חדשה. אז לכן העבודה שלי מרביתה מבוססת על אקווריום, מלבד כמובן ג'לים, שאת הג'לים אני עושה את העבודות למעלה. אז אני מדביקה לסידני כמה סוגים של מדבקות, זאת אומרת נורא בא לי ככה מוזיקה קצת, תווים של מוזיקה עם המון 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 פרחים, זה קיץ, צבעוני ויפה. גם אני תמיד מסתכלת על הגוון של האור של הלקוחה, כי אם אני רואה שהיא שחומה, שזופה, אני לא אשים לה צבעים כאים. אני יכולה להגיד לכם ששמתי מקודם לסידני, רציתי לצייר לה ולעשות לה משהו בשחור וירוק עם הרבה גליטרים, אבל כשעשיתי לה ככה את היד הזאתי וראיתי שזה כל כך כאה, אז ישר אמרתי לסידני, אני מצטערת, אני משאפת את הכל. ואם זה קורה לי עם לקוחה, זה קורה לי בדרך כלל ככה עם שתי אצבעות ככה, אני מסתכלת שהכל בסדר, ואם זה לא נראה לי אני לא מתביישת, אני אומרת לה אני משאפת, אני לא אוהבת, כך שאל תתביישו. זה להפך, אני חושבת שזה אפילו מראה שמאוד אכפת לכם איך הלקוחה תהיה ואיך היא תיראה. אז אלו המדבקות של התווים, ועכשיו חשבתי לשלף לה גם פרחים. אז יש לנו גם את המדבקות של הפרחים, מאוד מאוד עדינות. באמת אני מוציאה מזה את המים, אם יש צורך אני גוזרת עוד. ואני מדביקה. ומדביקה כמובן לא עם דבק, אפשר עם ככה, וזה לא הוריד לי, אפשר עם לק שהוא שקוף, שאני שומרת אותו פה, אני אומרת שזה לק ללכלוכים, שהוא משמש לי לנצנצים, משמש לי למדבקות, לכל מה שאני רק רוצה. וזה כל זה, סידני תורידי את האצבע, לא, לא את היד, את האצבע, וכל זה יהיה בתוך הבנייה. את כל השאריות אני תמיד גוזרת, למרות שאחר כך גם אפשר בשיוף אחרי החומר, אבל אני אוהבת ככה לראות את זה כזה מסודר. תראו איך זה נראה עם המוזיקה ורקע למטה, אני מעולפת על זה, אני מעולפת. אני לא רוצה להגיד שאני מתה, כי כבר העירו לי שזה לא יפה שאני צועקת שאני מתה, שאני מתה, אז אני מפסיקה להגיד את זה, אבל אתן מבינות שזה, אתן מבינות אותי, אתן הכי מבינות אותי, כמה עבודות כאלו מרגשות אותנו. אף אחד אחר לא יבין אותנו כשאנחנו מתרגשות כמו שאני מתרגשת כשאני עושה עבודה כזאת. אז זה נראה לי גדול, הנה זה יתאים לי לפה כי הפרח גדול, אז אני אשים אותו פה. הוא גם כשהמדבקה יוצאת לי החוצה, ויכול להיות שהפרח יקטה לי פה, אני מתה על זה. זה מאוד מאוד יפה, אני אוהבת שזה קטוע אפילו. הנה פה זה יהיה קטוע, ואני נורא אוהבת את זה שזה קטוע. זהו. וניקח עוד פרחים. אלו בעצם המדבקות מים. בזמן האחרון התחלתי מאוד מאוד לאהוב אותם, זה משהו שדי עזבתי את המדבקות ואת האבנים, כי זה באמת משהו שהיה לפני שנים שהיינו עושות, והיום ממש פחות, יש הרבה מאוד קישוטים בג'לים שאנחנו עושים, אבל אני כל הזמן כאילו אומרת למה, יש כאלו עבודות מהממות עם הדברים האלו. הלקוחות שלי נורא מתעצבנות כשהן באות והן אומרות לי, רחלי איזה יפה זה, הן רואות בסטנדים והן רוצות, ואני אומרת לה, מה פתאום זה ישן כבר? והן אומרות לי תמיד, איזה מין תשובה הזאת היא כאילו ישן? כאילו, כשהקישוט יפה זה לא משנה אם הוא ישן, אם הוא חדש, תסתכלו איזה יפה, זה פרח ורוד ופרח אדום. ואני עוד הולכת
לעשות לה למעלה עם פויל. סידני מאוד רצתה לראות איך אני עושה עם פויל, ואני אעשה לה עם פויל מעט בזהב כדי לתת פה קצת אור. ואת הפרח הקטן, אתן רואות איך זה נדבק יפה ונצמד? בגלל הגלוס, בגלל הלק השקוף. לא לשים דבק, הייתה אחת הצופות ששאלה אותי שהיא ניסתה עם דבק וזה התקלקל, הברור. המדבקות הן מאוד מאוד עדינות ואני ממש לוקחת את זה בעדינות. איזה כיף שהמשטח שלה כזה ארוך ואני יכולה לשחק וזה, אני כבר התחלתי להתבלבל, כבר לא ידעתי מה אני רוצה לעשות לה, איזה צבע, איזה קישוטים. אבל מאוד אהבתי את המדבקות של התווים ושל הפרחים וחשבתי לשלב את זה ביחד. אז זאת האצבע האחרונה. וככה זה נראה לפני בנייה. ואני הולכת להמשיך לעשות לה ביד השנייה. שנייה סידני רק שהם יראו. אני הולכת להמשיך לעשות לה ביד השנייה וחוזרת אליכם לאחר מכן. אני מאוד אוהבת את הפויל הזה שהוא פויל. אני כבר הראיתי לכם את זה באיזשהו סרטון. אני ראיתי שבמצלמה זה לא נראה ככה, תסתכלו. הפויל הזהב הזה הוא יותר מט, וזה יותר, הוא יותר זהב, הוא יותר צהוב, אבל זה בגלל שיש לי שם אקווריום, והציפורניים מאוד מלאות ועשירות, אז אני עדיף דווקא להשתמש במט ולא בזה. במקרה אחר הייתי שמה את זה, נגיד אם הייתי עושה איזה פרנץ' לבן, ורוצה איזשהו קישוט עם הפויל. אז אני גוזרת תמיד את החתיכה שאני רוצה. בכלל קישוטי הפויל הם קישוטים כל כך יפים. וסידני כבר תוציא את היד ואנחנו נעשה את ה... לא, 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 לא. עד שנכבה האור. לא להוציא, לא להוציא. תביא לי את היד הראשונה, תוציא אותה. ראית אבל איך אני עושה? כן. שתדעי. ופשוט מה שנשאר לי זה ללחוץ ולהוציא. ללחוץ ולהוציא. זהו. זה מה שרציתי. רציתי סוג של חבלים כאלו דקים שיתנו לי קצת אור על הפרחים הוורודים ועל הפרחים האדומים. עכשיו אתם רואות את זה? אני גם הראיתי את זה באיזה סרטון. סידי תסתכלי, זה פשוט היה שם עבה מדי וזה לא התייבש. הצד פה לא התייבש. אז כשאת עושה ככה ללקוחה, שימי לב שזה באמת יבש ושהכל בסדר. אז אני רוצה גם את השחור הזה של הג'ל, את אומרת. את יודע שאני יצרתי את הסרטון ואני פשוט הראיתי להם, הנה את רואה גם פה, לא אמרתי בעריכה תקטעו ושלא יראו, לא, הכל הכי אותנטי, הכי אמיתי. למה? כדי שתמיד ידעו שהידיים שלי זה לא ידיים מזהב ושגם אני בדיוק כמוהם והם בדיוק כמוני. כל בונת ציפורניים שמסתכלת בסרטונים, אין כזה דבר לראות כל הזמן מושלם. הנה אתן רואות בנות, ואני נורא שמחה שאתן רואות את זה כדי שתראו הכי אותנטי שיש. זהו, תוכל להכניס, זה יפה, זה אני חולה. תכניסי, תכניסי, תביא לי את היד השנייה, אסור שזה יהיה הרבה זמן. להכניס? כן, אם זה יתייבש יותר מדי זמן, אז הפויל לא ידבק אליו. אז כשאת עם הלקוחה, לשים לב שזה באמת שתי דקות, ולא יותר. עוד קצת, ואז אפשר לשים טופקוט. גם אם נשאר טיפה שחור, אני לפעמים משאירה, את יודעת, אני לא שמה את כל הזהב, כי זה גם יפה מאוד. אבל הפויל הזה הוא מט. במצלמה הוא נראה נורא זהב, אבל הוא מט. זהו, חסים. ולהביא לי את היד הראשונה, אני כבר מורחת לטופקוט. ואתם חייבות לראות, זה מאלף, זה מאלף. אני אתחיל עם האגודל, כי אני בקסטאזה פה. למרות שאני תמיד מתחילה מעזרת, לא, לא, אתם חייבות לראות, תראו, למות! אסור, אני לא אומרת למות יותר, אני לא אומרת. יו, יו, איזה מהמם! אתם רואות מה זה אקווריום? אין משהו משתווה לאקווריום. אני אראה לסידני רגע, כי לא נעים, היא משלמת, ואני מראה רק לכם.
אבל האדום עם הנצנצים, האפקה, הפרחים, הפויל, כל השילוב הזה ביחד עושה את זה לוואו. ולקוחה שיושבת ורואה את הקישוטי אקווריום האלו שאתן עושות לה, פשוט מוקסמת, כי לא כל אחת עושה את זה. אז בנות, אני מאוד מאוד ממליצה, זה גם לא בעיה לשייף את זה. אני ראיתי כמה סרטונים בערוץ, איך אני משייפת בשניות אקווריום, וזה יוצא והכל בסדר. ואם זאת לקוחה שאוהבת מאוד אקווריום, אז לא צריך לחפור עד הסוף. פשוט מוציאים פחות, יותר מחצי, וזהו. אני יכולה להכניס את המכונה, להביא לי את היד השנייה. להוריד, להוריד. ושוב, טופקוט מהמרכז, דוחפת לכיוון האור. אני הרגשתי שאני חייבת את הפויל הזהב. לדעתי זה נותן איתור מאוד יפה לפרחים. כמו איזה סרט, כמו איזה מתנה. והתווים של המוזיקה זה הכי אני בעולם. והגודל. ואני חוזרת אליכם מיד כשאני שמה לסידני שמן מסביב לאור. רק תראו איזה דבר מדהים. אבל אני חוזרת אליכם כבר. חסים. ותמיד אני אומרת, שימי עוד שתי דקות, מה אכפת לי? מה? אז מה? שישמעו אותי. אני רוצה שישמעו אותי. שומעים אותך הרבה. בסדר, אבל החפירות שלי זה הבנות. מה שאמרתי, היא שאלה אותי אם להוציא, ואני שמתי, הדלקתי את המכונה עוד פעם. אז מה? אז הלקוחה נשארת עוד קצת, לא קורה שום דבר. ואת שקט. עדיף. אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר. רגע, עוד פה, להוריד ולהוריד. יופי. זהו, אז אני שמה שמן. מה זה פה? אני לא מרגישה. מה זה פה? אולי מדבקה, תכף אני אראה. כן, זה השארית של המדבקה. תכף אני ארצי לך את זה. ואיזה כיף שהספקנו. איפה היא אמרה שהיא תגיע? בדרך. זה הקטע, את יודעת שהיא התקשרה, היא אמרה באחת וחצי, וכבר מזמן, הנה, רבע לשלוש, יופי, תבוא בדיוק בזמן. אני לא אוהבת שהם חכים לי פה. נכון, ומלחיץ. אני לא אוהבת את זה, ועבודה כזאת, אני אוהבת את השקט שלי. נכון. כי אני גם נהנית בעבודה. ומלחיץ, נכון. כן, רגע. רגע. זהו, תעשי ככה סיבני. זה מי גוף. לא יודעת אם את יודעת, אני בדרך כלל שמה את זה לכל לקוחה. מדהים. וסידני, תודה רבה רבה רבה. מאוד מאוד נהניתי לעשות את העבודה. אני מקווה שגם את נהנית. ובנות, זאת העבודה. תראו את הגודלים, רגע. תראו את הגודלים, כמה הם יפים. מהממת עם הפרחים. ואני מקווה מאוד שנהניתם כמו שאני נהניתי, ונתראה בסרטונים הבאים. בנות, אז אני ככה בהפסקה לצערי, השעה 2:50 ולקוחה שלי הבריזה לי לצערי. סימסתי לה אתמול כי לא היה לי זמן לחזור אליה לגבי השעה. רגע, אולי אני אסגור את הדלת, כי פה יש את הבעיה עם הרעש של האוטובוסים והמוניות, וכל היום שומעים פה קרמלית.